שוב אני שמח לפגוש את כולכם כאן במקום הקדוש הזה בבית כנסת משכן יהודה במעלה אדומים, ואני שמח שבעתיים אחרי שהיה לנו הפסקה קצרה בשבוע שעבר שבו טסתי לניו יורק והעברתי גם שם שיעורי תורה, וברוך השם היה חיזוק גדול גם לאחינו שבגולה. אבל אין כמו לחזור לתמידין כסגדרן שלנו, לחזור לשיעורים עם חברים מקשיבים תוך כותלי בית המדרש, ותמיד להשתעשע ביחד איתכם בדברי תורה. סוגיה שאנחנו רוצים להתעסק בה היום, סוגיה אקטואלית, עניידה דיומה של ימי השובבים. כבר נכנסנו לימי השובבים, שמות בעירה בו ושלח יתרו משפטים, השנה זה גם תרומה תצווה, בגלל שזה שנה מעוברת, ורבנו הארי בשער רוח הקודש בדף י"ז עמוד ד' כותב שהעיקר של ימי השובבים זה בשנים מעוברות. הזכרתי את המגן אברהם, תפרש פ"ה, שהוא כותב שלא רק תרומה תצווה, אלא גם ביקל פיקודה. גם אלה שבועות שמסוגלים לתיקון הברית. אז יוצא שלפי המגן אברהם, כל הפרשיות של ספר שמות, יש עניין לעשות בהם תיקון. שמות וירא בו ושלח יתרו משפטים, תרומה תצווה ויקל פיקודה. אלה, כל הפרשיות האלה, יש להם מעלה גדולה לתקן את הברית. לפי רבנו הארי אנחנו יודעים עד תרומה תצווה, אבל מי שרוצה להמשיך ולתקן, אז כמובן שיבוסם לו. אין דבר נעלה ונשגב מזה שבן אדם קלקל, והוא יודע שהוא קלקל, מה לעשות? טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר ממאה מלכויות. חזל אומרים בברכות דף זין, יותר טוב שבן אדם יודע על האמת, טעיתי, נפלתי וטעיתי, והוא תופס את עצמו, ומעכשיו never again. אבל חזל אומרים, אל תגיד לי רק never again, ושיבוא הניסיון עוד הפעם טיפול. ואז תגיד אני אחזור בתשובה, ועוד פעם טיפול, ותגיד אני אחזור בתשובה, זה כבר חזל אומרים שזה כבר עשה חוכה והתלולה מכל התשובה. פ"ה עמוד ב' מסכת יומה, אומר הכתב והשוב, הכתב והשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. זה גם לא מתחפר לו. תפסת את עצמך, נפלת, יחידה מבעל תשובה. יומה דף פ"ו, אותו מקום, אותו אישה, באותו הפרק, ולא נופל בגלל התשובה. זה הסיבה שהוא לא נפל. לא בגלל שעכשיו הוא זקן, הוא מפחד מכל מיני נסיבות חיצוניות, מפחד מאבא שלה, מפחד שהיא תתעבר, מפחד לא, אתה מפחד מהשם יתברך. יחידה מבעל תשובה, אותו מקום, אותו פרק, אותה אישה, ולא נופל בגלל התשובה, יש לו מעלה, והקדוש ברוך הוא מברך אותו. קי"ג מסכת פסחים, חז"ל אומרים שמה, שלושה הקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום בשמיים, אחד מהם זה כמובן רווה כדר בכרך ולא חוטא. היום כל העולם כולו יש לו דין של כרך, גם הכפרים יש להם דין של כרך, כי יש פלאפונים ויש אינטרנט בכל מקום, ויש עיתונים עם פריצות. היום הכל כבר נחשב לפרוץ, ולכן כל מי שלא חוטא בדור הזה, אפשר לבקש ממנו מי שברך. אני לא חושב שצריך ללכת לחפש רבנים גדולים, אני חושב שבחור צעיר בן 20 שיש לו יצר הרע עד לב השמיים, כמו שחזל אומרים במסכת עבודה זרה בדף י"ט, אומרים חזל, אשרי איש אשר לא הלך בעצת רשעים, תחת עין לא עמד ובמושב לצים לא ישב, אשרי איש באותו איש שהוא איש והוא צעיר ויצר הרע עד לב השמיים והוא שומר בריתו, אז הוא כל כך שובר את היצר, בפרט בדור הזה, כל שכן אם הוא בעל תשובה שטעם כבר את טעם החטא ופירש ממנו בגלל התשובה והיראה, לך תבקש ממנו ברכה. זה אחד כזה, הברכה שלו קרובה להתקיים. זה מעלה עצומה בדור הזה. ולכן רבנו הארי הזכיר רק תרומה תצווה, אבל המגן אברהם תפרש פ"ה, עושה אקסטנשן, עושה הערכה של עוד שבועיים. ולכן ראוי לו לאדם להבין שהוא חטא, להבין שהוא קלקל. ויש כל כך הרבה סוגים של קלקולים במחשבה. ואדם שחוטא במחשבה, כמובן שהוא מכחיש את הנשמה שלו. כמו שאומרת הגמרא בדף כ"ט במסכת יומא, הרהורי עבירה קשים מהעבירה, וזוהר ועצה דף קנ"ד עמוד ב' למטה. זוהר כותב, אדם שמערער בעבירות מכחיש את הקדושה שלו ויורש נשמה מהקליפה. הרהורי עבירה קשים מהעבירה, יום החפתה. אז צריך מאוד להיזהר מהרהורי עבירה, ואיך יבואו ההרהורים אם לא קודם יבואו הראייה, כי עין רואה ואז הלב חומד. אדם רואה ואז בא לידי תומה בלילה, ראה ביום נטמע בלילה, כתוב בו דף מ"ו. צריך להיזהר אדם לשמור על העיניים שלו, כי העיניים זה המקור והסרסור לכל החטאים.
סוטה חטא עמוד א' למטה, עם הרע וגמירי, אין יצר הרע שולט אלא במה שאין עברות, ואין לנו יותר ממי שעמד בניסיון של ראייה כמו יוסף הצדיק ביומה למדי, בסוטה למדבב, בגדים שהלביש עלו שחרית לא הלביש עלו ערבית, ואשת פוטיפה רצתה להפיל אותו והוא לא רצה להקשיב לה, לא רוצה לחזור על דברים שכבר דיברתי בעבר, אבל הוא לא רצה לשמוע לה, לשכב אצלה להיות עימה, דרשו חזל פעמיים בתלמוד. ג' עמוד ב' סוטה, ה' עמוד א' עבודה זרה, לשכב אצלה בעולם הזה, להיות איתה בעולם הבא. אתה יודע מה זה להיות עם גויה בעולם הבא? אתה לא רוצה את זה. וחזל אומרים, יוטט עמוד א' עירובין קשורה בו כמו כלב. ורבנו אמר חו פירש שהוא התגלגל בכלב. אתה רוצה להתגלגל בכלב? אתה יודע איזה חמור זה להתגלגל בכלב? וזה על זה שהוא היה עם הגויה. אז מה הוא צריך לעשות? תשובה, מעשים טובים, וכמובן, כמובן, תשובה פירושה חרטה וידוי קבלה לעתיד, זה תשובה. תשובה, תשובה, תעשה תשובה. טוב, מה זה תשובה? חז"ל אומרים בפיו"ב, במסכת יומא, ארבעה חילוקי כפרה שהיה רבי מתיה בן חרש דורש אותם, ותשובה עם כל אחת ואחת מהן. מה זה תשובה? חרטה, וידוי קבלה לעתיד. זה תשובה. חרטה שאתה מתמרמר ומתחרט על העבירות, אני לא אומר מרמור כמו אלעזר בן דורדיה בגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ז, ששם ראשו בן ברכיו גאה בבכי ומת, מרוב החרטה. לא צריך להיות חרטה עד כדי כך עמוקה, אבל זה צריכה להיות חרטה שאם הייתי יכול להחזיר את הזמן אחורה, אני לא הייתי חוטא. בחיים לא הייתי חוטא. זה חרטה. וידוי חייב להתוודות. אם הוא לא יתוודא, זה לא מתחפר לו. יש מחלוקת בגמרא ביומה פ"ו בין רבי לחכמים, האם עיצומו של יום מחפר, אם יום הכיפורים מחבר בלי וידוי או עם וידוי, אבל צריך וידוי. אז אפילו לפני שבן אדם נפטר צריך להתוודות. כמה פעמים הזכרתי את הגמרא בסנהדרין מ"ג, כל המומתים, אלה שיצא להם סקילה שריפה הרג חנק מהבית דין, צריכים להתוודות, אומרים לו יתוודא, שכל המומתים מתוודים, שכל המתוודא יש לו חלק לעולם הבא. ולכן וידוי זה אחד היסודות הגדולים ביותר ביהדות, וכמובן קבלה לעתיד, קבלה חזקה. אני לא אעשה את זה יותר לעולם, ואם צריך למות, נמות ולא נעבור עבירות. נמות ולא נאכזב את הקדוש ברוך הוא. נמות, נשים את הצבר שלי, ואני לא יחטא לעולם. אם זה לא קבלה כזאת חזקה, זה חכי בלש, זה חוכה והתלולה מכל התשובה. אתה בכלל לא חזרת בתשובה. נמות ופתאום עוברת לו איזה בחורה והוא מסתכל עליה. אז על מי תמות? עליה או על מי בדיוק תמות? אם זה לא חרטה עמוקה, זה לא צריך להיות חרטה עד כדי כך, אבל הקבלה לעתיד, עד שהעיד עליו יודע את העלומות שלו, ישוב עוד לכסלה, ואולי ישוב, אולי ישוב, היינו באותו רגע שהוא חוזר בתשובה, אותו רגע שהוא מתחרט, הוא עשה את זה בלב שלם, לא שהוא השאיר לעצמו, שמע, אני חוזר בתשובה, אבל השארתי את הטלפון של כמה בחורות בטלפון שלי. השארתי את המספר של כמה חברים שלוקחים אותי לכל מיני עבירות. השארתי, אז בונה, אז זה לא נקרא תשובה. אז אתה סתם עושה צחוק מעצמך ולא מתחפר לך כלום. הכפרה שחזל מדברים עליה היא קבלה שלמה, חזקה, אמיצה ו-never again. אני לא אעשה את זה. וזה כמובן צריך למות. הרי חזל אומרים שמה שזה אחד מהשלושה עבירות שחייב למות עליהם. גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, פסחים דף חפה, שולחן ערוך יורד היה סימן קוף נון זין. וחזל אומרים אפילו ימות ולא ידבר איתה. דף עיני במסכת סנהדרין. ימות ולא ידבר איתה. אז אתה רואה כמה חזל הבינו שמיסודות הדת זה גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. יסודות הדת, זה עדיף, אתה תמות ולא התורה תמות. אתה תלך ולא עוד אחת מהתורה תימחק. כל העבירות האחרות יעבור ואל יערג. אבל היסודות של הדת הוא כיסא של שלוש רגליים. החוט המשולש לא במהרה ינתק. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, אתה תמות ואתה לא תעשה את זה. ואם אתה תבין את גודל העומק של דברי חז"ל שאמרו עדיף תמות ולא תעשה את זה, ואתה הלכת עם בחורות או עם בחורים, אני יודע כל אחד מה שהוא אוהב, הלכת עם בעלי חיים, היום הכל הולך, הלכת, עשית עבירות, הוצאת שז"ל, הסתכלת, דיברת, נגעת, משמעת והיררכיה, עשית את כל זה, היית צריך למות. אז תבין את גודל הפגם העצום שנתת בשורש שלך בעליונים, כמה זה חמור. אז עכשיו אתה רואה שיש עבירות בראייה. ויוסף הצדיק לא רצה לשכב אצלה להיות אימא. אתה מבין? למה? כי הוא לא רצה להסתכל עליה, לא רצה אפילו לדבר איתה, וינוס ויצא החוצה.
אז יש עוונות בראייה, יש עוונות בדיבור, מגיד לאדם השיחו, אפילו שיחק אלה בן איש לאשתו, מגדירים לו בשעת מיטתו חגיגה בדף ה' עמוד ב'. יש עוונות בשמיעה, תפתחו את הגמרא בכתובות בדף ה', חז"ל אומרים שמה שהאוזן קשה והעלייה רכה, לחוף אליה לתוכה ולא לשמוע את הדברי נבלה שמישהו מדבר איתך. וזה כל אוהל צהלי, המחנה המשותף של כולם, עריות. לא משנה מין, גזע, צבע, כולם בסוף מגיעים למחנה משותף הכי נמוך. בינו לבינה, או בינו לבינו, או בינה לבינם, או בינם לבינן, יש כל מיני. בכל מקרה, כל הדברים האלה צריכים כמובן תיקון, וצריך אדם להיות מאוד ממושמע, דיסציפלינט, כדי לזכור גם את כל מה שהוא קלקל, ויתחיל לתקן. והעבירות האלה בשמיעה, בדיבור, חז"ל אומרים במסכת בזוהר, זה זוהר נוח דף עין וו, הזוהר אומר שמה ולא יראה בך ערוות דבר ושב מאחריך. מה זה ערוות דבר? ולא יראה בך ערווה. מה זה דבר? אפילו דיבר דבר נבלה, שכינה עוזבת אותו ושב מאחריך. אז כמה זה חמור שאדם צריך את כל המציאות שלו לתקן. קלקלת, נתת פגם בעליונים, עשית דברים איומים ונוראים שבעיניך, היא פיתתה אותי, אני הייתי קרקע עולם, היא דווקא ניסתה להפיל אותי. הוא באמת, חשבת שזה מצווה דאורייתא, ממש רחמנות עליך. רבותיי, שאדם לא יעבוד על עצמו, כי אנחנו לא עושה תמים, ובאמת אנחנו צריכים לתקן, ויש זכות שהקדוש ברוך הוא גילה שיש את רצון בימים האלה לתקן בשמיים. אז אני לא הולך לחזור על מה שדיברתי כבר ביעזדים, כי דיברנו על זה ביעזדים, ואת כל הסוגיה של התיקונים ואיך מתקנים ואת הכל עוד נשאר לי ללבן את הסוגיה הזאת בשבוע הבא ביעזדים. אבל סוף סוף אנחנו כן רוצים לדבר על הסוגיה הזאת. הדבר ראשון, קודם כל, מי שלא יכול לעשות תעניות, אז כתבתי לו מה הוא צריך לעשות, שוט מרכבות הרגמן, חלק זין, אבן העזר, סימן למדלת, אבל כל מה שכתבתי שם זה תקנה גרועה, כי מדברי רבנו הארי כתוב שצריך לעשות תענית. יש רבנים, לצערי הרב, בדור הזה, מזלזלים, זורקים, אומרים לך, תעניות, זה היה פעם לרבנו הארי. בסדר, נראה מה יעלה בגורלם. אני לא יודע מה הם יענו ביום שידובר בם. למה אנשים בדור הזה חושבים שהם יותר חכמים מגדולי ישראל? למה? אני המצאתי את זה? מה אני, יש לי איזה אינטרס בתעניות שאתם תעשו תעניות? מה, אני עובד בגן עדן שאני צריך את כולכם איתי? מספיק לי בעולם הזה איתכם. מה, אני צריך אתכם גם איתי וג'רס בעולם הבא? כל אחד, אור בעד אור, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו. אתה תדאג לעצמך. מה אתה רוצה? לרדת לגיהינום? מה אתה רוצה? כף הקלע? את הנשמה שלו כמו פינג פונג משחקים בה, מה שאומרים חז"ל בסוף מסכת שבת, מה זה נפש אויביך יקלעינה בכף הקלע, אתה רוצה את הצרות האלה? מי צריך את זה? אתה רוצה לחזור פה בגלגול? מה? אתה יודע איזה צער יש לנשמה לחזור כאן בגלגול? הרמק קורא לעולם הזה נווה התלאות, עד שאתה מתחתן, עד שאתה מביא ילדים, די! העולם הזה, חז"ל אומרים נוח לו שלא נברא, עירובין י"ג, מי נהנה פה? אף אחד, רק הבג"ץ. חוץ מהם אף אחד לא נהנה פה, הם השליטים, הם האלוהים, חוץ מהם אף אחד לא נהנה, כולם סובלים. הם למעלה בקודקוד הפירמידה ויחליטו מה שרוצים להחליט. יבטלו את כל הריחוקים של הכנסת, אין מה ללכת לבחירות יותר. אני אמרתי את זה היום, אין מה ללכת לבחירות, למה תלך לבחירות? הרי כל מה שהכנסת תחוקק, הבג"ץ, אפילו חוקי יסוד, אין דמוקרטיה, אין דמוקרטיה. עכשיו יש דיקטטורה של הקודקוד של בג"ץ. כל החבר מרעים שמה, אתה רוצה לחזור עוד הפעם לעולם הזה? אתה יודע מה הולך להיות פה עוד דור אחד? כבר עכשיו אנחנו עשן מהאוזניים, אתה יודע מה הולך להיות פה עוד דור אחד? אנחנו רוצים לגמור את הקדנציה שלנו פה ולעלות למעלה ולהיות בגן עדן. אתה יודע איזה סיפורים אתה תעביר עם החבר שלך בגן עדן? אתה יודע מה זה? אתה יודע? אתה יודע, משכנות שעננים, צלצלי שמה, צלצלי תירועה, מגישים לך נחת, נחת, רוגע, שלווה, יישוב הדת. העולם הזה, אתה עצבני. העולם הזה, לא יודע מאיפה הטיל לנחת. שלושה מגיעים בהסך הדת, משיח, מציאה והקרב. אתה לא יודע מאיפה הקיצה תבוא. אתה לא יודע מה יקרה. פתאום צרות, פתאום מתקשרים מהעבודה, פתאום הלך כל המכונית שלך עד שכל הקרבו אתה יעלה בחזרה. אתה יודע מה זה? מי צריך את הצרות האלה? עולם הזה מאוד קשה. ולכן, הכי טוב בשבילך, אתה לא רוצה לחזור לעולם הזה? חז"ל גילו לנו אור גדול
גדול שלח הקדוש ברוך הוא לפני 450 שנה, בזמן רבנו ארי, והוא לימד אותנו שהימים האלה את רצון לתקן. מי שלא יכול לתקן, והוא לא יכול להתענות, כי נאסר עליו אפילו להתענות יום אחד, אז כתבתי לו במרכבות תרגמן חלק זין אבן העזר, סימן למד הלד, מה הוא יעשה? אבל זה תקנות גרועות מה שכתבתי שם, כי לך תחילה אתה צריך לעשות לפחות תענית יום אחד, כמו שכותב הבן איש חי. רב פענים חלק ג' אורח חיים סימן למדי, והוא כותב שיעשה לפחות תענית יום אחד ואת שאר הימים יפדה בכסף, כל הימים האחרים שהוא צריך היה להתענות יפדה בכסף, ואז יצטער בכיס, יצטער בתענית יום אחד. עכשיו התעניות ממש ממש מוקדם זה נגמר, מה בשעה 5 נגמר התענית, מה אתה משחק לי אותה? מה זה תענית של יום הכיפורים מערב עד ערב? אתה עושה את זה מבוקר עד ערב. כך כותב השדה, רבי שאול דבק הכהן ורבי שאול. אז ככה הוא אומר, מערב עד ערב, בן איש חי אומר, מי שלא יכול מערב עד ערב, מבוקר עד ערב. וזה נגמר בחמש. מה אתה? אני פעם נתתי דרשה במוסאיוף, אז היה י' בטבת. תענית נגמרת מוקדם. אז התפללנו שם ערבית, ואנחנו משתחווים לפני מלך מלכי המלכים, בעלינו לשבח, אני מוזיז את הראש, לא רואה אף אחד. כולם יצאו. לאן יצאו? לאכול מהעוגות ששם היא חתך להם, שם עוד היה חותך את העוגות שלהם. עוגות שתיים קוראים לזה, אחד נחנק, השני דופק עליו. זה עוגות משנת קומו ותמותו. אתה יודע מה זה העוגות האלה? אתה נחנק, אתה יודע מה זה עוגות חנק, שלעולם אין להם expiration, לעולם, זה, אתה יכול לאכול את זה גם עוד 200 שנה זה על המדף, איך זה ארכיוני, מפוצצים את זה בחומרים משמרים, בכל מיני חומרי טעם וריח, בכל מיני פרזרבטיב, ואתה מכניס את זה לגוף שלך, הגוף לא יודע לפרק את זה, אחרי זה פלא שאתה נהיה לי אסטרו, אתה לא, בכלל לא מקשיב, למה אתה מלא בחומרים משמרים, אל תיגעו בשום עוגות הבית, לא עוגות הבית, לא סלטים של, של סלטים שהם בחנויות, לא שום דבר, כלום, תכינו הכל בבית, תכינו הכל בבית, מה הבעיה לקנות סלק להרתיח ולחתוך ולשים על זה קצת כוסברה, קצת לימון, תשחט על זה, דווקא טעים, מה יש בזה? למה אתה צריך לקנות לי סלטי מיקי? מאיפה הוא בא? מאיזה מדור? לא יודע, אני לא יודע מה אתם קונים את זה. בקיצור, מישהו חכם, חכם ידאג לבריאות הגוף שלו, כמו שהוא דואג לבריאות הנפש שלו. אז אל תדפוק את הבריאות שלך, ואחר כך אתה תצטרך לעשות, לעשות ספורט. מראש כבר תעשה רפואה מונעת, תאכל דברים בריאים. זה לסוגיה הזאת של תעניות יום אחד, זה לא נורא, בחמש בערב אתה יכול לגמור את התענית, זה לא תענית ארוכה, הרי אמרו שחור לבן ארוך קצר ובי, שחור זה תענית תשעה באב, נכון? זה התענית שהיא שחורה, תשעה באב שחור, שחור, לבן איזה תענית? יום הכיפורים, אם יהיו חטאיכם כשנים קשה לגלבינו, ארוך זה י"ז בתמוז, תענית יוצאת ממש ב8:30 בלילה, מאוד ארוך. קצר זה י' בטבת, 5 בצהריים זה נגמר. ו ואי, ו זה גדליה, אי זאת אסתר. אז הנה יש לך רמז לכל, לכל התעניות, שחור לבן ארוך קצר ו ואי. מה הבעיה? אני הייתי אומר ו ואי זה תעניות של השובבים, של ה-ו ואי. אבל מה באמת מנשים שהן צריכות, איך הם יתקנו? הרי לא יכול להיות שהגברים רק צריכים לעשות תיקונים, גם אנשים חטאו. כי אם אתה תגיד שרק אנשים, הגברים חטאו, אז אם הם בדיוק חטאו, חוץ מאלה של שמה. אני מדבר על אלה של כאן, אז איך הם בדיוק חטאו? לכן שוט מרכבות הרגמן חלק ו, אבן העזר סימן מם, כתבתי תשובה לגבי נשים בתיקוני שובבים. אולי צריך לעשות גם שובבות, אבל כן, גם נשים חטאו וגם הן צריכות לעשות על זה תיקון, וכמובן שהן צריכות להתחזק בצניעות, בתארת המשפחה, בהלכות לשון הרע, כל הסוגיות האחרות, כדאי לפתוח שמה ולראות את התיקונים עוד מרבותינו הראשונים שהביאו לנשים. בכל מקרה רבותיי, היום הסוגיה שאנחנו רוצים לעסוק בה, וזה כמובן עד עכשיו היה הקדמה, ומעכשיו אנחנו מתחילים את השיעור, וזה Welcome aboard, שמחים לארח אתכם בטיסה שלנו, 778 כמו הריבה, ולקחת אתכם איתנו קצת לסוגיה של טהרה בימי השובבים, טהרה במקווה. יש מהדברים שרבנו ארי מכריח שלא יספיק רק תעניות, אלא צריך לעשות גם טבילה במקווה. לדוגמה, בשבוע הבא הולכים לעשות תיקונים על סוגיית הנידה. אדם שחטא עם אשתו נידה, או אפילו לא עם אשתו נידה, הוא צריך לעשות על זה תיקון. עכשיו הרבה אנשים באו אליי, אמרו לי אני בחיים לא חטאתי עם נידה, מה אתה רוצה ממני?
עכשיו, אתה חייב לעשות את התיקון הזה. הוא אומר, אבל אני ראיתי עם אשתי כל הזמן, והיא תמיד ספרה, אף פעם לא חתנו. אבל אתה לא יודע אם היה טיפה דם שהיא לא ראתה או לא ספרה, או שהעבירה את זה. אני אמרתי את זה כבר במקומות אחרים, שכל זמן שאין לך שאלות בהלכות נידה, אז תאמין לי, חביבי, חטאת בנידה. לא יכול להיות שאצל האישה השעון הביולוגי שלה מתקתק כמו שעון, תמיד היא מקבלת אורח בא בזמנו, תמיד. ואין לה כתמים, ואין שאלות, ואין ספקות, ולא לקחת את זה לרב, והוא לא בדק, ואשתך תמיד ידעה לשאול אותך בכלל שיש שאלות, או שהיא אמרה, זה צבע שהרב פעם אמר שזה בסדר, או שזה לא כלום, זה רק כתם קטן, או כל מיני כאלה של דברים שהם מדאורייתא, והלכה לטבול בהיותה נידה ולא נקייה, לך תדע מה עשית, לך תדע. אז כל הדברים האלה אתה צריך לשבת את התיקון גם על הנידה, גם אם אתה נשוי, כל שכן אם יש לך היסטוריה שהיית רווק ועשית שטויות. אני לא רוצה לחשוב על זה שהיית נשוי ועשית שטויות, אבל שהיית רווק, אז צריך לעשות תיקון הנידות וגם תיקון הנידים. יש גם כאלה שצריכים לעשות את התיקונים האלה. דרך אגב, נידה ונידים, אלה שתי התיקונים שמצריכים גלגולי שלג גם. נידה שבע טבילות במקווה קר, ונידים, מה שנקרא משקף זכור, 9 טבילות. עכשיו, רבנו ארי כותב שלכתחילה צריך לעשות גלגולי שלג. אצל נידה 7 גלגולי שלג, ואצל משקף זכור 9 גלגולי שלג. ויש לזה עניין בשמיים, למה בחרו את המספרים האלה, ורבנו ארי מביא את זה בשער רוח הקודש. עכשיו זה לא, אתה תיכנס, תתגלגל לי ככה במורד ההר, וואי, הנה עשיתי כבר 15 גלגולי שלג. לא משנה אם תחיה אחרי הדבר הזה. רבנו ארי כותב, משטח, יעשה גלגול, יעמוד. יגיד, זה כנגד החסד, ירד עוד הפעם, יעשה גלגול, יעמוד, זה כנגד הגבורה, עוד הפעם, ככה 7 גלגולים או 9 גלגולים, נראה אותך סווייבת, אבל חייב לעשות את זה, והוא כותב שאם אתה נמצא במקום שאין שלג, כמו עכשיו, מה, אנחנו נעשה את התיקון בליה? הוא כותב, רבי ישמעאל, מה כתב על פנקסו בדף י' ב' מסכת שבת? כשיבנה בית המקדש אביך את השמנה, אתה תכתוב על הפנקס שלך, כשירד השלג, אני חייב 7 גלגולים. זאת אומרת, לא ישתלם התיקון עד שאתה גם תתגלגל בשלג. עכשיו הוא אומר או שלג או טבילה באפשרת מי שלגים. קח את השלג, חכה שהוא ימס, ואז יהיה לך מקווה מאפשרת מי שלגים, תטבול, עכשיו נראה אותך, תטבול. ודרך אגב, מי שלגים קור כלבים פי 7 יותר מהשלג. אז מי שיכול לעשות את זה, יטוס לכל מיני מקומות מושלגים בעולם. יש כאלה טסים בשביל, היה איזה אחד בניו יורק אמר לי, שהיה היום האחרון לברכת הלבנה. ואז העננים היו מחוסים. מה, הוא בבא סאלי שיזיז את העננים? אז מה שהוא עשה, הוא אמר, יש לי מטוס פרטי, לקחתי את המטוס הפרטי, אמרנו מעל העננים, ועשיתי ברכת הלבנה. מותר לעשות ברכת הלבנה דרך חלון, הרי אתה עושה דרך המשקפיים, אז מה ההבדל בין חלון למשקפיים? מותר לעשות ברכת הלבנה תחת קורת גג, לכתחילה עדיף הזה, אבל אתה פה על המטוס, מה אתה רוצה? מה אתה חושב שאתה מהיר ועצבני? תצא לי מעל הרזה, תעמוד לי ככה ותעשה לי ברכת הלבנה. תחשוב מה. אז מה שכן, עלינו מעל העננים ועשיתי ברכת הלבנה. ככה הוא אומר. אמרתי לו, מצוין. עכשיו גמרנו לעשות תיקון הנידה ואין לך פה בניו יורק שלג. תצוס לשיקגו ותעשה שם גלגולי שלג, כמו שטסת. אמר לי, לא, זה לא חייב עכשיו, זה נחכה שירד פה. בכל מקרה, רבותיי, היה פעם מעשה עם הבבא סאלי, שכשהוא היה צריך לרדת לטבול בשלגים, הוא לא היה חט מפני השלגים. היה שובר את הקרח וטובל 100 טבילות, 1, 2, 3, הוא כולו היה אש גבורה. אחר כך כשהוא הזדקן הוא התמתק, אבל לפני זה אתם רואים את הפנים שלו? אני אומר לכם, פעם ראשונה שאני ראיתי את התמונה של הבבא סאלי שהוא יושב כשהוא צעיר וכל המשרתים הערבים, אחמד, יסין וכל האלה מעליו, אתה רואה כל אחד ככה, איזה, לא יודע אם ראיתם את התמונה הזאת, וכל הזה מאדום, פעם ראשונה ראיתי את התמונה הזאת, לא הפסקתי לבכות. איזה אש, אתה רואה אש יוצאת לו מהפנים, איזה דין, איזה גבורה הוא היה. הוריד את השלג ונכנס שמה בקרח, טבל 100 פעמים ויצא. אחר כך הרב של מוסררה, שניאור, היה התלמיד שלו, יד ימינו, עושה לו, אז הרב שניאור, אומר לו,
אז הוא נכנס, הבין שהוא צריך לעשות 100, עשה 100, והוא מספר שכשהוא יצא, הוא שם על עצמו את המגבת, ירבי, איזה קור, ירבי, אני לא מרגיש את הרגליים, אני לא מרגיש שאני חי, אני מת. הוא מרגיש, ואז הבבא סאלי אומר לו, מה זה? אומר לו, איזה קור, הרב, קור? רד עוד 100. ואז יותר לא היה לו קר. ככה היה. זה באמת ככה שאם אתה הולך לקור חזק מאוד, אתה יוצא מעמיק וחם לך. איך זה יכול להיות? הגוף מפריש, מפריש חום. בכל מקרה רבותיי, אם זה לדור הזה או לא לדור הזה, בחולשה ירדה לעולם, לא ירדה לעולם, אז אל תטבול. אחר כך יטפלו בך בדור נשייה. תלך שמה, יטבילו אותך בעל כורכך. אתה רוצה, אתה יכול, אתה חזק, אתה בריא. אני לא מדבר עכשיו שזקן בן 80 ירד לטבול במקווה. גם הבבא סאלי בן 80 לא ירד לטבול במשלגים. אבל עכשיו אתה חזק, אז תתגלגל. עדיף תתגלגל ולא תתגלגל לעולם הזה עוד הפעם. אז זה עדיף לך. בכל מקרה, חלק מהתיקונים מצריכים טבילה, והטבילה היא חלק מהטהרה העיקרית של הבן אדם כדי לגדול ולצמוח בתורה. זה במאמר ממוסגר אני אומר, זה לא קשור לימי השובבים. אנשים רוצים לזכור את התורה. תורה שהיא בטהרה, היא נקלטת בבן אדם. אם אדם הוא תמה קרי, והוא או נכנס לבית קברות, או נטמע למת, או היה בארץ העמים בחוץ לארץ, שזה ארץ תמאה, אווירה תמה, אפרה תמה, הוא עדיין לא מקודש, הוא לא מזוכח, נדבק עליו תומעה. כל התורה שהוא לומד, היא עדיין לא בקדושה וטהרה. ולכן הרבה אנשים שואלים אותי עצות לזיכרון. אז כתבתי הרבה עצות בשו"ת שלי בחלק א' בסימן ח' ביורה דעה. אבל אני אומר, חוץ מהסימנים שכתבתי שם, טהרה. ברגע שאתה טובל כל יום במקווה, אתה תרגיש לבד כבר את הטהרה שלך. גם כשאתה לא תמה, אבל כל שכן שאתה כן תמה, כל שכן שכן התחדשה איזה תומה כגון, אתה באמת, היית בבית קברות, היית בכנסת. איפה שלא היית, במקום שיש, פעם אחת סיפרתי לכם את זה שהרב יעקב יוסף היה בהתחלה, הוא היה בשס בהתחלה, לפני שהוא פרש משם, הוא לא יכל לסבול להיות שם, אז הוא עבר בכנסת, אז היה שם איזה אחת קליפה באה אליו, אמרה לו, תשמע רבנו, אנחנו מתווכחים פה אם זה הפתח הזה זקוק למזוזה או לא זקוק למזוזה, כי זה פתח שהוא לא לצורך שינה, ואני אומרת שלא, וידידי פה אמיתי למפלגה אומר שכן. מה הרב אומר, זה זקוק למזוזה או לא זקוק למזוזה? אז הרב יעקב אמר לה, כל הכנסת יש לה דין של בית הכיסא, וכל פטור ממזוזות פה. לא צריך לשים מזוזות, ככה הוא אמר. בכל מקרה רבותיי, אדם שרוצה לזכור את התורה שלו, טוב מאוד אם ירגיל את עצמו בטבילה במקווה, לכתחילה עדיף מקווה קר. בתיקוני הארי, ודאי קר, ודאי קר. אם אין מי שלגים, אז לפחות מקווה קר. אני מכיר מקומות שהם פשוט לוקחים את הסלטי מיקי של ה-4 קילו, אתם מכירים את זה? שוטפים את זה, שמים בזה מים ומכניסים למקפיא. ויש להם מודד חום שמה. וכל פעם שהטמפרטורה חוצה את האפס, הם זורקים שמה כמה בלוקים עד שהמודד חום מתפוצץ. צץ מרוב הקור, ככה היו מורידים אחד אחד. יש המקווה הכי קר בארץ זה של שמיה ואפתליון, ולא איפה שהמבנה. מה שנמצא למעלה על האר, כי מה שנמצא במבנה למטה זה מה שיורד, אז זה עדיין לא הכי קור. שיא הקור, קור אימים, קור אימים. בפרט בחורף, קור אימים. כפרה מושלמת יש לך, אתה יורד מדרגה, יוצאת לך הנשמה, עוד מדרגה הרוח, עוד מדרגה הנפש, ואתה ככה למים, לא מרגיש, אין אבונות, אין עבירות, מזוכח כיום מוולדו. אבל זה אנשים שבאמת היו מסוגלים מקוואות כאלה ולשים בלוקים של קרח. להבדיל, יש כאלה שהם לא מסוגלים אם המקווה לא רותח. עכשיו יש חם ויש רותח. במקווה בדושינסקי לדוגמה, אתה יכול לראות את זה, יש להם ביום שבת, הם שמים לך בלוקים כאלה מקלקר על המים, כי הם מחממים את זה מערב שבת משום גזירת הבלנים, ואז בשבת, בשלוש בלילה הם פותחים את המקווה, הם מוציאים את הקלקל הזה, והמקווה עוד רותח, ואתה רואה עדים, יוצא, אתה יכול לעשות קוסטי, מהעדים האלה יוצא עדים. עכשיו זה חום אימה, יש להם חם רותח, רותח מאוד דינור, הם שמים את זה על דינור, אתה יודע מה זה חום? אני אומר לך, אני עמדתי שם במקווה, אני שעה ככה, שעה, ויש שם עוד מדרגות, בא איזה זקן אחד, בין איזה 100, מוריד את החלוק שלו, טננה, ננה, ננה, איך אתה נכנס?
אתה ניבט מחום. עכשיו זקנים תמיד קר להם. אבל דבר כזה, לכאורה גם אסור לטבול במקווה חם בשבת, אלא אם כן אתה תמה ואין מקווה אחר, יש מקומות לדבר בזה. יביע עומר חלק י' סימן למת ח', ושם הוא מפלפל בעריכות אם יש יותר או אין יותר למקווה חם בשבת, והוא לא מסכים לסוגיה הזאת לעשות מקווה חם בשבת, אבל זה מדין תח הזה, הצאו פוקו חזה מהי אביד אלמה, כמעט כולם טובלים במקווה חם בשבת, ולכאורה אין לזה שום יותר בהלכה. אבל סוגיית המקווה חם בשבת עוד יושבת ומתבשלת בראש שלי, כדי לעשות לכם עליה שיעור, כי זה באמת שאלה עניינית, אקטואלית ומעניינת. אבל בכל מקרה רבותיי, כל המקוואות שרבנו הארי מדבר עליהם, לעולם זה לא מקווה חם, תמיד מקווה קר, ולכתחילה קר מאוד, לא חם ולא חמים ולא טמפרטורת חדר, אלא קר מאוד. זה לפי כל התיקונים של רבנו הארי. איפה המקור שצריך לטבול במקווה? יש לנו פעמיים בתורה, גם בפרשת כי תצא וגם בפרשת מצורה, פסוקים שמדברים על טהרה במקווה. בפרשת מצורה כתוב, ואיש כי תצא ממנו שכבת זרה ורחץ במים את כל בשרו וטמא עד הערב. רבותיי, לא יודע אם להגיד את זה, אבל נגיד את זה. טומאה שנמצאת על הגוף של האדם, זה כמו צואה על הגוף של האדם. הוא לא יכול לדבר דברי תורה, הוא לא יכול, אני לא מדבר אחרי שהוא שטף את עצמו, אני מדבר לפני. יש עליו את הטומאה על הגוף, זה כמו יש צואה על הגוף. אז ממילא הוא לא יכול להגיד דברי תורה, הוא לא יכול להתפלל, הוא לא יכול כלום, זה כמו צואה. צואה אפילו במקומה, אפילו במעט פוסלת. אז צריך מאוד לנקות את עצמו טוב אחרי שהוא היה בבית הכיסא, חוץ מהכבוד שלכם, זה תורה, מה אני אעשה? הוא הדין גם אם יש עליו זרע. אחרי שהוא שטף את עצמו, לפי המקובלים הוא צריך לטבול, אבל לפי הפשטנים הוא לא צריך לטבול. זה לא מעכב, הוא כן צריך, אבל זה לא מעכב. שולחן ארוך בסימן כף ב' באור החיים. על כל פנים, מכאן אתה רואה ואיש כי תצא ממנו שכבת זרה ורחץ במים את כל בשרו וטמא עד הערב. זה פסוק במצורה. פסוק בכי תצא כתוב כי יהיה בך איש אשר לא יהיה טהור מקרה לילה והיה לפנות ערב ירחץ במים. אולי מכאן למדנו על טבילה במקווה מה שאנחנו מדברים? לא. לא. למה? כי שתי הפסוקים האלה מדברים על אכילת תרומה וקודשים. מה זה תרומה וקודשים? היום כל האכילות שלנו זה חולין. אבל פעם שהיה בית המקדש קיים, היה היררכיה במדרגות של הטהרה שאדם צריך להיטהר, זה פרק שלישי בחגיגה, כדי לאכול משהו. אז עכשיו יש לך אכילת תרומה, אתה צריך להיות יותר טהור. כל שכן קודשים, עוד יותר טהור. אז כדי לאכול תרומה וקודשים, אתה צריך לדאוג שלא יצא ממך תרומה, ואם יצא תרומה, חייב לטבול במקווה. אז שתי הפסוקים האלה, בשתי המקורות שהזכרתי, מדברים דווקא על אכילת תרומה וקודשים, לא על בעל קרי סתם. בעל קרי סתם שרוצה ללמוד תורה או שרוצה להתפלל, לא מדובר, התורה לא דיברה על זה, לפי התורה הוא טהור. אז מאיפה יצא שפתאום אתה אומר לי תמה וצריך ללכת לטבול במקווה? מאיפה זה יצא? זה גם גמרא. איזה מסכת? בבא קמא, בדף פי ב', עמוד א', הגמרא אומרת שמה, עזרא הסופר תיקן לעם ישראל 10 תקנות. שיהיו קוראים במנחה של שבת בספר תורה, שיהיו קוראים בשני וחמישי בספר תורה, שיהיו בתדינים מתיישבים בשני וחמישי, וכו' וכו', שיהיו אוכלים שום בערב שבת. שיטה מקובצת כתב, למה שום מחזק את כוח הגברה. מעניין מאוד, מעניין מאוד. ככה הוא כותב שיטה מקובצת, ספר חסידים כותב, דווקא שום צלוי. אבל שום חי עד רבה, מבטל את התאווה, כנראה מהריח שיוצא לו מהפה, אז זה מבטל את התאווה. אבל יש עניין, שום צלוי לאכול בערב שבת, היינו בקידוש, זה הכוונה ערב שבת. שבת בערב בקידוש, למה? כי יש עניין לקיים את המצווה, כל שכן אם הוא רוצה שאשתו תתעבר, ולפי רש"י זה מרבה את הזרע, אז ממילא יש עניין בזה, יאכל שום צלוי. היום כל השומים שלנו זה פלסטיק. אני לא יודע אם אכלתם, גם השומים שמביאים אותם חיים, פלסטיק, אין לו עושה כלום. פעם אני זוכר שהייתי ילד קטן, אמא שלי הייתה לוקחת ראש אחד של שום, שמה בחמים, כל הבית היה ריח שום. אתם זוכרים את זה? אתם איפה אתם ילדודס? אבל פעם זה היה, אתה יודע, אוכל פעם איזה טעים היה, תפוח היה תפוח, אתה היית טועם עגבניה, היינו אוכלים ילדים, בתור ילדים עגבניות כמו תפוחים, היה טעים, היית מרגיש מטעם של מלפפון, היום מלפפון, גם בעגבניה, כולם אותו טעם, מה ההבדל? זה המרקם בפה, זה קרנץ' כך והוא קרנץ' כך, אבל הטעם, הכל אותו טעם, הכל כבר מהונדס גנטית, אין שום דבר שהוא באמת מחזיק מעמד, כל העגבניות גדולות, אדומות, יפות, הייתי ילד קטן זה לא היה ככה.
היה אחד עריכת קצר, אחד בינוני. איך יצא לך שכולם היום, כולם אותו דבר? אתה רואה כך, הטעם לא יצא אותו דבר. בכל מקרה, שום של פעם באמת היה מחזק את כוח הגברה. היום אני כבר לא בטוח בזה בכלל. והתקנה העשירית שתיקן עשרה, תבילה במקווה לבעלי קריין. היינו מי שהוא בעל קרי. אומרת הגמרא, מה התבילה במקווה? אבל זה מהתורה. יש קיצצם ממנו שכבת זרה ורחץ בשרו במים. מה אתה אומר לי שזה רק תיקן? תרץ את הגמרא. הפסוק מדבר על תרומה וקודשים. עזרה תיקן אפילו לדברי תורה. מכאן למדנו שמי שרוצה דברי תורה ללמוד תורה, צריך לטבול במקווה אם יצא תרומה מבשרו. פלא עצום מה שמצאתי בראש, פרק ז' בבבא קמא סימן י"ט. עזרה תיקן תבילה לתלמוד תורה ותפילה. וזה לא כתוב בגמרא. לא יודע מאיפה הראש מביא את זה. והראש היה מרבותינו הראשונים. מאיפה הוא מביא את זה שצריך לתפילה? עזרה כתוב בתורה, בגמרא, לדברי תורה הוא תיקן. אבל הוא לא תיקן לתפילה. לא יודע, זה נפקמינה גדולה אם הוא תיקן את זה לתפילה או לא. אז מאיפה יצא לנו שמי שיצא ממנו זרע והוא רוצה ללמוד תורה והתורה תיכנס בו ותעשה בו רושם והוא יהיה יותר קדוש ויותר מזוכח צריך לטבול? מהגמרא, בבא קמא פי בית עמוד א' תקנת עזרא הסופר. חז"ל שואלים למה קוראים לו הסופר? וחז"ל שואלים את זה בקידושין דף למד. למה הראשונים היו נקראים סופרים כמו רבי מאיר, חכם וסופר, סמך זין עמוד א' ממסכת גיטין? היו יכולים לספור כל אותיות שבתורה. היית שואל אותו כמה עוד ג' יש בפרשת ויחי? אומר לך. כמה פעמים כתוב יעקב בתורה? אומר לך. אתה יודע מה זה? איזה גאונות זאת? איזה מוח היה להם? אנחנו המוח שלנו היום פירה. המוח שלנו. אתה יודע איזה מוח, איך זה יכולות אינטלקטואלים עצומים לקלוט כל כך הרבה תורה? הרי רב חידה בכלל שואל, איך יכול להיות שרבי עקיבא היה על כל כך הרבה תורה? שהיה יודע לדרוש כל קוץ וקוץ תילי תילים של הלכות בעירובין כ"א עמוד ב', דחילק, איך בן אדם בן אנוש יכול לזכור את כל זה? רבי אליעזר לפני שנפטר אומר, אם יהיו כל הימים דיו וכל השמיים יריות וכל בני האדם סופרים וכל הקנים קולמוסים, אין אני מספיק לכתוב את התורה שלמדתי בבי רבותיי. כמה מוח היה לו? איזה פנטיום? כמה ג'יגה בייט היה לו? לא להאמין, לא להאמין. מלא, מלא גדוש בתורה. מלא וגדוש. איך זה יכול להיות? פלא עצום. אתם חושבים שהם היו אוכלים? היו מטענים, היו מסתקפים, היו... היה לי איזה אחד בא אליי, מסכן, אומר לי, אחותי הציעו לה איזה שידוך. עכשיו, הבחור, מלא. אמרתי לו, בסדר. מה, מלא, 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 זה בחוכמה, לא? מלא, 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 ברבינה, ומלא בחוכמה, ופשוט בכתר. אמרה לי, לא, אבל הוא ממש, גדול, גדול. ואני לא יודע, היא מתחככת, היא לא יודעת אם כן או לא. אמרתי לו, הוא אומר, איך אני אציג אותה לאחותי, איך אני? אמרתי לו, תגיד לה, תראה איזה קדוש הוא, שהוא יורד למקווה, המים עולים לקראתו. תראה איזה קדוש הוא. עד כדי כך. אומר לי, רצתה את האביר על הסוס הלבן, בסוף קיבלה בלי האביר. אבל אתה רואה מכאן כמה הם היו מקודשים. היו ממש מקודשים, כמו סיפרתי היום במוסיוף, אותו סיפור. הייתי בניו יורק שבוע שעבר, היה שם ברית מילה. עכשיו, בריתות מילה בניו יורק, לאלה ולאלה, עושים את זה יותר מחתונה. אשריהם וטוב חלקם. אז היה שם, הביאו קטרינג, אבל איזה קטרינג? מה זה קטרינג? אתה יושב שם, אתה אומר שלא ייגמר לעולם. אתה לא רוצה שהקטרינג ייגמר, שהזמן יעבור, אתה רוצה... אוכל כיד המלך. Eat all you can. משהו מדהים. והביאו שם בייגלים גדולים כאלה, יפים, עם סום סום. הכל כמח ישן כמובן. משהו גדולים. עכשיו, בייגל כזה, חצי ממנו זה ברכת המזון. חצי מהבייגל, למה הוא כבד? הביאו משהו גרנדיוזי. טוב, אני לא אוכל קמח, רק בשבת קצת כוסמין בשביל ברכת המזון, וחוץ מזה אני לא נוגע בקמח. אבל היה שם איזה אחד אכל, הוא אומר לי, הרב, אני לא יודע אם אני התחייבתי ברכת המזון או לא, אמרתי לו, מה אכלת? הוא אומר לי את הבייגל הזה, אמרתי לו, כמה אכלת? הוא אומר לי, חמש. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, איזה ברכה אני חייב? אמרתי לו, דיין האמת שלו, איך אתה עוד חי? אני לא יודע, אתה יודע כמה הוא הכניס לעצמו? אני לא יודע איפה היה מקום, פרץ את הים, אבנק והצבון, אבנק, לא יודע איך הכניס את כל זה. בכל מקרה, רבותיי, חז"ל שואלים על מה עזרא הסופר תיקן, למה הוא רצה לתקן להם את הטבילה הזאת לבעלי קריין, למה? ומתרצים במסכת ברכות כף ב' למה שתלמידי חכמים לא יהיו מצויים אצל נשותיהם, ככה חז"ל אומרים. ובירושלמי כתוב בברכות כף ו' שתלמידי חכמים ימעטו בתשמיש, זה מה שחז"ל אומרים. אז יש כאן עניין היה לזכך את התלמידי חכמים. מותר להלכה...
עוד פעם מישהו עושה עליי עין הרע. מצד ההוא שמה. כתובות אף סמך בית. אז נה לכם. וחזל אומרים שמה בכתובות סמך בית, עונת תלמידי חכמים, עונת טיילים, עונת יש כל אחד ואחד כמה הוא חייב לאשתו. אתה אומר בכתובה, בכתובות דפנו, נענה אזון והפרנס יתכי בסייעתא דשמיא, יש לך חובות לאישה. אתה חייב לעשות, חלק מהמצוות שאתה חייב לעשות, זה המצווה, מצוות עונה. וחזל מביאים שכל אחד יש לו עת אחרת מתי הוא חייב. תלמידי חכמים משבת לשבת, כתובות סמך ב', סימן רשפי שולחן ערוך באור החיים, שם הוא מדבר לסוגיית שבת, שיש מצווה ויש בזה גם עונג שבת, ושם הוא מפלפל עם אישה בתולה אם מותר לבול אותה בשבת, כיוון שהיא רואה דם, ולכאורה יש בזה חובל, והיא גם מצטערת מזה כי זה כואב, אבל בכל מקרה כדאי לראות את זה שם הוא מתיר. אבל יצא מכאן ש כדי להרחיק את התלמידי החכמים שלא יהיו מצוטנים יותר מדי אצל נושתיהם וכן יקיימו את התקנה של משבת לשבת, הרחיק אותם עזרה ואמר להם תבול במקווה. עכשיו לך, עכשיו תמצא מקווה, אז עזוב, אתה מבין שהוא רצה כאילו למגר אותם שלא יהיו מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים כדי שהקדושה תשרה עליהם. לא כל מה שמותר מותר, זה מה שהרמב"ן כותב בפרשת קדושים, קדושים תהיו כי קדוש אני, שלא תהיה נבל גרשות התורה, כל יום תאכל בשר, כל יום תשתה יין, כל יום תבעל הרבה, והכל זה ביתר, הכל זה ביתר, זה נקרא נבל גרשות התורה, קדושים תהיו. אם אתה רוצה להתקדש, להזדקח, לקבל מדרגות בעבודת השם, לקבל סייעתא דשמיא, פחות בשר, פחות יין, פחות, מה שאיך אומרים פתגם חסידי, מה שאסור אסור, מה שמותר מיותר. אז תשתדל כמה שיותר למזער את עצמך, וזה בדיוק למה עזרא תיקן להם את הטבילה הזאת. למה? שלא יהיו תלמידי חכמים מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים, ולכן יקשה עליהם, כל פעם שאני איתה אני צריך ללכת לטבול, כל פעם שאני איתה ללכת לטבול, עזוב, אז נוותר על זה. זה הטעם למה עזרא תיקן את זה. לכאורה זה פלא עצום, כי אנחנו מוצאים את הטבילה הזאת עוד הרבה לפני עזרא. יש גמרא, ברכות י' ח' עמוד ב', הגמרא אומרת שמה על הפסוק, ובניהו בן יהוידע ירד והיכה את הערים בתוך הבור ביום השלג. אז בניהו בן יהוידע, הוא רשי כותב לקריו כדי לעסוק בתורה. שמעת למה בניהו בן יהוידע ירד לטבול בשלג? הוא כמו הבבא סאלי, שבר את הקרח וירד לטבול ביום השלג. הוא היכה את הארי. מי זה הארי? זה יצר הרע כמו אש, אומר לך אל תטבול, קר, מסוכן, אפילו לך כל מיני המטלאות. שבר את הארי, ירד וטבל ביום השלג. רשי כותב למה הוא ירד וטבל? לקריו. בניהו בן יהוידע, באיזה תקופה הוא היה? איזה תקופה הוא היה? זמן דוד המלך. ועזרא הסופר, איזה תקופה הוא היה? זמן בית שני, 500 שנה אחרי. אז מה אתה אומר לי שעזרא הסופר תיקן לתלמוד תורה, הוא תיקן טבילה, מי שבקרי. אתה רואה שכבר בניהו בן יהוידע 500 שנה לפניו עוד עשה את זה. הבנתם את הקושיה? איך זה יכול להיות? יש שלוש תירוצים. תירוץ ראשון, הוא ירד כדי לאכול חולין בטהרה. כמו יוחנן בן גולגדה במסכת חגיגה בדף י"ח, כמו אברהם אבינו בזוהר ועירה בדף ק"ב, שהם היו כל כך נזהרים לאכול אפילו חולין בטהרה. ולכן זה לא היה כדי ללמוד תורה. זה היה בשביל לעסוק בתורה, ולא כמו שרשי כתב. תירוץ ראשון. תירוץ שני, מסורת הש"ס כותב שהוא בכלל לא, הוא לא נטמע מקרי, הוא נטמע משרץ. אז ממילא בשביל זה, באמת, מי תיקן מקרי? עזרא הסופר. ומה שהוא טבל? הוא לא טבל לקרי, הוא טבל בגלל שהוא היה טמא משרץ, אז ממילא הכל מסתדר. או התירוץ הכי טוב, כתקנה לכלל הציבור, עזרא תיקן. אבל היו יחידים שהיו נזרים ללמוד תורה בטהרה גם עוד לפני כן. רמב"ם פעמיים ביד החזקה הלכות קריאת שמע והלכות תפילה, שתיהם זה בפרק ד', עזרא תיקן שלא יקרא בעל קרי בדברי תורה עד שיטבול, ובדין שעמדו אחריו התקינו אף לתפילה. לא יודע מאיפה הוא מביא את זה, זה בדיוק כמו הראש שכתב לתפילה. הראש כתב שעזרא תיקן לתפילה ולתלמוד תורה, וזה לא כתוב בגמרא. בגמרא כתוב רק לתלמוד תורה. ובא הרמב״ם ואומר לו, עזרא תיקן לתלמוד תורה, ובדין שאחריו תיקנו גם לתפילה. אבל איפה הוא מוצא את זה? במרן הכסף משנה כבר מאיר את זה על הרמב״ם שמה, מאיפה אתה מביא את הדבר הזה? לתפילה? לא כתוב בכלל בגמרא לתפילה. הגמרא מדברת רק על תלמוד תורה, שלא יהיו מצויים, אז שילמדו בטהרה, שהתורה תיכנס, לא דומה הלומד טמא ללומד טהור. לא מבין מאיפה הרמב״ם מביא את זה, וגם מרן שואל מאיפה הרמב״ם מביא את זה, והוא נשאר בצריך עיון. מה שמעניין שהם היו מדקדקים בתקנה הזאת של עזרא בקנאות,
ויש גמרא במסכת ברכות כ"ב עמוד א' שעד היום אני לא מבין אותה. והעברתי את השיעור הזה פעם ושאלתי מי שיהיה לו תירוץ יבוא אליי, ואפילו אחד לא בא אליי. אז רבותיי, לא לבוא אליי באמצע שכל העולם עליי בסוף הדרשה, אבל אני לא יכול לשמוע את התשובות שלכם, כי לפעמים יש לכם תשובות ממש טובות, לפעמים. והתשובות האלה אני רוצה לשמוע אותן, אבל אני לא יכול שכולם עליי, ואני לא מרוכז, אז בבקשה לכתוב לי, אבל פליז לא בעת אדום, אני לא יכול לקרוא בעת אדום, ובטח לא בכתב קטן יוציא לי את העיניים. תכתבו בכתב גדול, בשחור, ואהרון יקרא את התשובות, והתשובות הטובות יעביר אליי. נכון, אהרון? תעשה סלקציה. בכל מקרה, התשובות האלה, רבותיי, אז בואו ניתן לכם את השאלה, אולי יהיה לכם תשובה. אבל אני מכיר אתכם שבסוף השיעור אתם תבואו אליי אחרי שאמרתי לכם לכתוב. אבל בכל מקרה, אני אסביר לכם מה הייתה השאלה לפני כל ההקדמה הארוכה הזאת. מה עשה באחד שטבע אישה לדבר עבירה? הייתה איזה אלמת חן, יעלת חן, הלכה ביער. היה איזה אחד מצ'ו, בא אליה, בואי לפה, בוליסה. בואי, under the bushes. אמרה לו, לא, די, לא, זה לא, אני לא, קם. אמרה לה, די, right now. אמרה לו, לא, די, לא. אמרה לה, מה זה די? תבע אותה לדבר עבירה. ראתה שהיא לא יכולה לדבר על ליבו. די, אני, זה, נערה מאורסה, מה אתה עכשיו רוצה לחייב מיטה וזה? וחזל אומרים שהיא באה וטענה לו טענה, שהוא פירש מהטענה הזאת. מה היא אמרה לו? ריקה! רק שכמוך, חסר דעת! עד שאתה עושה איתי את העבירה, יש לך 40 שעה שאתה טובל בהם אחרי המעשה? אומרת הגמרא, היא באה אמרה לו, רגע, רגע, תעשה איתי את העבירה. איפה המים, איפה אתה תטבול? אומרת הגמרא, שמע את זה, פרש. מה הולך כאן? בוא נע, מה הולך כאן? מישהו יכול להסביר לי מה הולך כאן? עבירה דאורייתא של אונס, של אישה נידה, של אישה נשואה, של לא יודע מה, זה הוא כן היה מוכן לעבור. ועל תקנה של עזרא הסופר שלא היה לו 40 שעה לטבול, זה מה שגרם לו לפרוש? מה היה כאן? זה השאלה שלי. ואף אחד לא ענה לי עליה. שאלה טובה? שאלה טובה, עכשיו נשמע תשובות טובות, אבל זו השאלה, אולי צריך לומר, ליבי אומר לי ככה, אבל זה דחוק, זה כותב רב שמעון שקופ, סברה טובה צריך להתרגל אליה כמו חליפה חדשה, צריך להבין את זה. מה הסברה? אמרתי, אולי ככה גידלו אותו. זאת אומרת, שמגדלים ילד, שהדבר הכי חמור, תבילת עזרה, תזכור, זה הדבר הכי חמור, זה, אתה תשמור על עצמך, כל החיים שלך תמיד תהיה טהור, בחיים שלך אל תהיה, תישאר תמיד דקה אחת, מיד גמרת את המצווה, לך למקווה, כל הזמן הכניסו את זה, אז גם שהוא גדל וכבר הלך לאנוס אותה, אז בראש זה היה בעיניו ה-highlight, זה היה הזערה החמורה, ולכן כשמגדלים בן אדם מתוך אלה הקווים בחיים אל תעבור אותם, אז בן אדם הוא כבר זה נכנס לו לדם. ככה נראה לי לתרץ את זה. להבדיל בעזה, אתה רואה כל המחברות של הילדים, כיפת הסלע. על הבתי ספר, תמונות, כיפת הסלע. איפה שהם הולכים, כיפת הסלע. למה? מחדירים להם את זה שזה האיילייט, זה שלנו, זה של אמא, שמה למעלה. כל דבר מחדירים מישהו תינוק, אפילו הבקבוק שלו בצורת כיפת הסלע. הכל כיפת הסלע, מתחפשים לכיפת הסלע. הכל כיפת הסלע, ולמה הם עושים את זה? כי הם חכמים מאוד, מה שהישראלים לא עושים. הישראלים לא מנחילים פטריוטיות לארץ. הם מנחילים כל מיני ערכים שהם לאו דווקא ערכים עם זיקה יהודית לאדמה, למקום. הרי מה ההבדל בין חילוני אם הוא חי בארץ ישראל או באוגנדה? הרי שם רצה לשלוח אותנו הרצל, לא? אז שיחיו באוגנדה, עם חופשי בארצנו, אז מה זה משנה בשבילכם? אם אין לכם שום זיקה ליהדות, לאדמה, לארץ המובטחת, מה אכפת לכם בכלל מהאדמה הזאת? תלכו תחיו באוגנדה. תהיו עם חופשי שם, תעשו מה שאתם רוצים, מצעדים, גאוות, עניינים. לכו לשם. מה נתפסתם לכאן? אם אין לכם סיבה אמיתית, מהותית, למה אתם מחוברים לארץ הזאת, אז אין לכם שום סיבה להיות כאן. אבל ערבים, מהרגע שמגדלים אותו, מכניסים לו לראש, פלסטין, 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 זה שלנו, לקחו אותנו, כבשו אותנו, כל הזמן, אז הוא יגדל, לא יהיה לו בעיה למות. ברגע אחד הוא ימות בשביל פלסטין להיות שהיד. למה? כי ככה גידלו אותו. כשמגדלים בן אדם עם ערכים כל החיים שלו, תורה, יראת שמיים, מצוות, זה כל הזמן אבא מחדיר
להעביר את זה על שולחן שבת. הדודים באים מדברים דברי תורה. הסבא בא מדבר דברי תורה. הוא רואה את אחים שלו רבנים. הוא רואה את הדוד שלו מועל. הוא רואה את סבתא שלו שוחטת. רואה את הכל, זה נכנס בדם לילד. אז הילד יודע, זה הדרך הנכונה בחיים. הוא לא יפזול בחיים לתל אביב. הוא לא יפזול בחיים לאינטרנט. בחיים, כי זה מוחדר בו עוד משדי אמו. לכן ככה נראה לי לבאר את הסיפור הזה, ואין לי שום דרך אחרת לבאר אותו, שמה שהיה קטן הרגילו אותו על החשיבות של תבילת עזרה, זה מה שגרם לו לפרוש, לא החדירו לו את הגודל של הדאורייתא כמו את הגודל של התקנה. ולכן על התקנה היא back off. הבנתם את הביאור שלי? ככה נראה לי נכון. חולין קופלם בן ו' עמוד א', הגמרא אומרת שמה שרבי יהודה בן בטרה ביטל את תקנת עזרה, וממילא לא צריך לטבול למקווה היום. שרוצים ללמוד תורה, אפשר ללמוד תורה גם בלי זה. והגמרא אומרת בברכות שם בכף ב' עמוד א', מעשה בתלמיד אחד שהיה מגמגם למעלה מרבי יהודה בן בטרה. אמר לו רבי יהודה בן בטרה, בוא, בכבוד, בכבוד, יש לנו פה תלמיד חכם היום. שפתיים משק, בוא תעמוד, בוא תגיד לנו. והוא היה תמה, אז הוא התחיל לגמגם, הוא לא היה נעים להגיד לו, הרב אני תמה, הוא לא יכול להגיד את זה, חשומה, פדיחה. מצד שני, הרב ביקש ממני עכשיו לדבר דברי תורה, התחיל לגמגם. אמר לו מיד רבי יהודה בן מטרה, היה חכם, מבין את העניין, אמר לו, בני, פתח פיך ויעירו דבריך, שאין דברי תורה מקבלים טומאה, שנאמר, הלא כל דבריי כאש נאום אדוני וכפטיש יפוצץ סלע. מה אש לא מקבלת טומאה, דברי תורה אינם מקבלים טומאה. ואז פתח את הפה והתחיל לדבר הרבה דברי תורה. מכאן למדנו שלדברי תורה ביטלו את התקנה הזאת של תבילת עזרה. אבל יש הרבה מהראשונים שאומרים, דווקא לדברי תורה, אבל לא לדברי תפילה. ולפי הראש והרמב״ם, גם לתפילה יש עניין לטבול. ומה שאמרו, דברי תורה הם מקבלים טומאה, אבל תפילה זה לא דברי תורה. ולכן לתפילה, לשיטת הראש והרמב״ם, שהם עמודי ההוראה לשעה ולדורות, וכל בית ישראל נשען עליהם, חייב לטבול. אז מי שבאמת רוצה להיות חסידה קדישה או פרישה, לפחות לדברי תפילה יטבול. מרן לא פוסק כך, סימן פי חט, כותב מרן באור החיים, שלקריאת שמה ולתפילה גם כן לא צריך תבילה. ולכן כל אחד יכול להתפלל, גם אם הוא תמי שרץ, גם אם הוא תמי קרי, בכל אופן. אבל לא דומה תפילה שבאה אחרי הכנת הגוף והכנת הנפש. הכנת הנפש, קצת התבודדות לפני, קצת ותתפלל חנה, קצת פיסוקי זמרה לפני, קצת פתח אליהו, מהעשרה הראשונים בבית כנסת, ברכות ממבב, והכנת הגוף, טהרה במקווה, הזדקחות, נקיות, בדיקה בנקבים. כשאתה מגיע לזה, כל התפילה נראית אחרת. אתה מתייחס ברצינות? אני לוקח אותך ברצינות. אתה תבוא אליי מהמיטה שלך ישר להשם שפתי תפתח, אז סליחה, אז אל תחשוב שהתפילה הזאת תתקבל. זה לא עובד ככה. אם אתה לוקח את התפילה ברצינות, יקחו את כל הבקשות שלך ברצינות. זה הסוד של הכל. אני לא הבנתי. מי תיקן את התקנה של קרי למקווה לדברי תורה? מי תיקן? מי תיקן? עזרה. מה עזרה? לא ידע מה שרבי יהודה בן בטרה אומר שדברי תורה לא מקבלים טומאה? בואו תסבירו לי, מה היה פה? עזרה, תיקן, רוצה ללמוד? תבול. בא רבי יהודה בן מטרה הרבה שנים אחרי ואמר, מה? דברי תורה לא מקבלים טומאה. ביטל את התבילה. זה עוד קושייה, איך יכול להיות שהוא מבטל? אין בית דין מבטל דברי חברו, בית דין נראה להם כדי גדול מברכה, בגמרא מגיטין בדף ל"ו, והתוספות שם בפי בית בבבא קמא כבר מדברים על זה, אני לא רוצה להגיד לזה. למה אתם מכניסים את זה? רבותיי, בא רבי יהודה בן מטרה, אומר, דברי תורה לא מקבלים טומאה. וילי? כן. ומה עזרא הסופר? הוא לא ידע שדברי תורה לא מקבלים טומאה? אז מה, הוא צריך אותך שאתה תבוא תגיד לו, ואחרי כמה שנים אתה תבוא ותחדש לנו, דברי תורה לא מקבלים טומאה. אז מה עזרא הסופר? אלא עזרא הסופר ידע שדברי תורה לא מקבלים טומאה. אז למה הוא עשה את זה? כדי שתלמידי חכמים לא יהיו מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים, שיזדקחו. רגע, אז אם זה הטעם של התקנה, אז למה ביטל אותה רבי יהודה בן בטרה? כי הרי אם הוא יחזיר את זה, אז עוד פעם הם יהיו מצויים אצל נשותיהם כתרנגולים. אז מה עשינו בזה? הבנתם את הקושייה? או. אלא, בתקופה של עזרא הסופר הוא ידע אם אני אגזור עליהם, הם יעמדו בתקנה הזאת. ורבי יהודה בן בטרה אמר, הם כבר לא יכולים לעמוד בתקנה הזאת. זה לא אותו תלמידי חכמים שהיו לפני 100 שנה ו-200 שנה. זה תלמידי חכמים אחרים.
לא קרב זה אל זה, יש ירידת הדורות. יכול להיות גם שהיום מים קרים, אז לא היה חימומים כל כך הרבה, היו חממים, אבל לא כמו עכשיו. אז היו מים קרים. אלה בזמן עזרא היו מסוגלים לסבול במים קרים. אלה בזמן רבי יהודה בן בטרה, זה היה גורם להם ביטול תורה, כי אז הם לא היו לומדים תורה אחרי שהיו עם נושותיהם, כי לא רצו לטבול במים קרים. נראה לכם שמים קרים זה סברה כושלת? לא. סנהדרין בדף י"ח מביאה הברקה. זה ממתק, סוכריה הגמרא הזאת. הכהן הגדול היה פסול לדון בעיבור השנה. שמעתם איזה הברקה? כשאנחנו רוצים לעבר את השנה, לעשות לה אקסטנשן, כי כתוב שמור את חודש האביב, שמור שפסח יצא באביב. אז עושים לה אקסטנשן. איזה, איפה עושים לה עיבור? איזה חודש? אדר, נכון? מעברים באדר ואין מעברים בניסן. מעברים באדר. לכהן הגדול היה אסור להשתתף בצוות המחליט. הצוות המחליט אם יהיה אקסטנשן או לא יהיה אקסטנשן זה לדר שני, הכהן הגדול היה פסול מלשבת בהרכב הכהנים שמחליטים והבית דין. אבל הוא גדול ישראל, הוא חכם. למה שלא הכניסו אותו? חז"ל אומרים כי הוא חשוד שיתה את הדין שלא יעברו את השנה. מה? איזה אינטרס יש לו? מה האינטרס יש לו שלא יעברו את השנה? למה? כי אם יעברו את השנה, אז יום הכיפורים יצא עוד שעות חודש יותר דחוי. ואם הוא יצא עוד חודש יותר דחוי, דחית אותו לחורף. ואז הכהן הגדול יצטרך לטבול במקווה כשחורף ביום כיפור, ויהיה לו קר. ולכן הכהן הגדול יעשה כל תלציקי, יעשה כל מיני האשמות. לא, לא צריך לעבר את השנה, תשאירו כבר את השנה ככה. על מה הוא אומר את זה? הוא אומר את זה כי הוא חושב על יום הכיפורים שהוא צריך לטבול במקווה. על מה שתדחפו לי את זה לאוקטובר, נובמבר, שמה שיהיה לי קור כלבים. אז בואו, תשאירו את זה קצת בתשרי, תשאירו את זה עוד לפני, בספטמבר, שיהיה לי קצת חם. אז תראו שחזל כבר חשדו את הכהן הגדול שיתה את הדין כי הוא פחד לטבול במים קרים. הבנתם? אז זה כבר לא כל כך נורא אם הרב שניאור של מוסררה הוא פחד ממים קרים. אבל אם הכהן הגדול חשוד, אז כל שכן גדולים מאלה היו חשודים על זה. ברבנו ארי בשער רוח הקודש, הוא כותב על תיקון משקף זכור, הוא כותב להתגלגל בשלג או לטבול במקווה של מי שלגים, זה הלשון שלו. עניין השלג הזה הוא שתפשוט בגדיך, תישאר ערום לגמרי, ואז תתגלגל פה פנים ואחור ותחזור ותקום, ועוד הפעם תתגלגל ותחזור ותקום, וככה תעשה 9 פעמים, גם אם יש איזה מקווה שנפשר השלג לתוכו, תטבול בו 9 פעמים ומספיק. תודה רבה. ומספיק. ולכן לשיטת רבנו הארי צריך שזה יהיה קר. אז אם הכהן הגדול פחד מקור, אז תבין שגם אתה צריך לפחד מקור, כי זה באמת קשה מאוד לעשות את הדבר הזה. רוב הפוסקים כתבו שדברי תורה התבטלו, מקווה של עזרא הסופר התבטלו לדברי תורה, אבל לא התבטלו לתפילה לפי רבותינו הראשונים. ולכן מי שרוצה באמת להדר, אז כמובן יעשה לעצמו טובה וילך ויתבול במקווה כשהוא לפני שהוא בא להתפלל. ככה צריך לעשות. נקרא את מרן שולחן ערוך סימן פי חטא, אף בעל קרי מותר בדברי תורה ובקריאת שמה ותפילה. אז לשיטת מרן אפשר בלא תבילה ולא רחיצה וכן פשט המנהג, אבל לכתחילה מי שרוצה לחוש לשיטת רבותינו הראשונים, כמובן שביטלו את התבילה דווקא לדברי תורה, לא ביטלו לקריאת שמה ולתפילה וברכת המזון. לכן ראוי מאוד לכל אחד תמיד להיות טהור, תמיד להיות טהור. כל מה שדיברנו כאן עד עכשיו זה היה לסתם דברי תורה, אבל ללמוד קבלה עם גוף טמא זה חמור שבחמורים. שבתא הצביע הרשע יצא לתרבות רעה בגלל שהיה לומד קבלה כשהוא היה תמי קרי. ככה הבאתי בשו"ת מרכבות ארגמן חלק ד' סימן מ"ב, הערכתי בזה, כדאי לראות את זה שמה. שו"ת תורה מן השמיים לרבי יעקב אורלייניש, נסיים בו. הוא שואל, עשיתי שאלת חלום למה אנחנו עדיין בגלות. איזה שאלה מבריקה. אני חושב כל הגדולים בכל הדורות התעסקו בשאלה הזאת, למה אנחנו עדיין בגלות. והלכתי לישון בתענית, ובאו עליי המלאכים בשמיים, שהוא תורה לשמה, סימני. ושמה שאלתי אותם, למה אנחנו עדיין בגלות? והמלאכים אמרו לי, בגלל שהחזנים לא נזרים בתבילת עזרה. אז אם אתה חזן, אני מכיר בתי כנסת, אני מעביר שיעורים בכל הארץ, אז אני אומר קדיש אחרי התפילה, אחרי השיעור. אז הייתי באיזה בית כנסת שיש שם שלט, חזן חייב להיות טבול לפני שעולה להיות חזן. וזה תקנה לגיטימית, אם אתם רוצים שיבוא המשיח, לפי שהוא תורה מן השמיים. אבל מצד שני, זה יכול לבוא עם מבוכה, אדם יכול להתבייש. מה, ישאלו אותו, אתה טבלת?
ואתמול הוא היה עם אשתו ולא הספיק לטבול. מה אתה חושב שהוא יגיד לך? לא טבלתי. הוא מתבייש. כשאדם שמים אותו בפינה הוא ישקר. איפה למדנו? מישהו יכול להביא לי ראייה? איפה למדנו ששמים בן אדם בפינה הוא ישקר? אצל שרה אימנו, ותצחק שרה בקרבה, ותאמר אחרי בלותי הייתה לי עדנה, מיד למה זה צחקה שרה? ותכחש שרה, לא צחקתי, לא, כי צחקת. למה את משקרת? למה היא שקרה? שאתה שם בן אדם בסיטואציה שהיא לא נוחה, שהוא יתבייש בה, הוא ישקר, לא משנה איזה צדקת הוא יהיה. צדקת, צדיק, לא משנה. ותכחש, לא, כי צחקת. אבל למה את משקרת? באמת צחקת. מה קרה? מהיראה, מהפחד, מהחשומה, אז היא תשקר. אז צריך גם לדעת איך עושים את הדבר הזה. אם כבר אתם כן מחליטים, אז שלא לשים את האנשים במקום לא נעים. רבותיי, שהולכים למקווה, בכל מקרה צריך להתנהג בצניעות. אני דיברתי על זה כמה פעמים. אנשים עומדים לך ערומים במקווה כביום יוולדם, וחושבים שהם כמו אדם הראשון קודם החטא. חושבים פה האדם הראשון קודם החטא, הוא עומד כולו ערום, והחבר שלו ערום. אז ראית את המשחק אתמול? מה ראית את המשחק אתמול? אז בא, בוא יא חביבי, תסתכל על עצמך, מה אתה, הנחש או הזה? אני לא מבין את זה. הוא הולך, ויש כאלה עולים מעמיק וככה. בוא נאמר, אסור לעשות את זה לפי ההלכה, זה נקרא מתבייש בבריתו של אברהם אבינו. אם כבר, תעשה ככה על הקעקועים שלך, שזה לאו דאורייתא וזה מצוות עשה דאורייתא. על מה אתה מתבייש שיסתכלו? על זה אתה צריך להתבייש, על הבגד בוגדים לבשת. אז זה בכלל, ההלכה כתוב שאסור אפילו פניו לעם, לא, שלא ירד לך ככה, או שירד ככה. זה נקרא שהוא מתבייש בבריתו של אברהם אבינו. זה חמור, צריך מאוד לשים לב לזה. אז צריך צניעות, והרבה פעמים כבר אמרנו, לפחות מה שטוב במקווה, אתה נכנס עם קרחת, יוצא עם שיער. זה גם כן איזה משהו, לפחות יש לך קצת בלונד, קצת ג'ינג'י, קצת אתר, בכל מכל כל, זה מה שנקרא מקווה, מקווה טהרה. יש לפעמים, רבנו ארי כותב שיש מעלה גדולה לטבול בערב שבת כמה שיותר קרוב למנחת שבת, לכניסת שבת. וככה זה יעזור לו, הוא אומר זה יעזור לו לקבל יותר אהרה. אז כמה שקרוב לכניסת שבת, יש בזה יותר מצווה לטבול. אבל מה הבעיה? שכמה שיותר קרוב לכניסת שבת, המקווה, יש שם שמן כבר מלמעלה. אתה יכול ללכת על המים מרוב שהמים שם, השמן תורק, ויש שם כל מיני מרק ירקות, עם עופות ופיסות, וכל מיני דברים, אתה לא יודע, כל מיני אנשים נכנסו לשם עם אקזמות ודברים, אז זה נורא והיום. ובפרט שרבנו הארי כותב שם, שאחרי הטבילה במקווה לשבת לא להתקלח. ככה הוא כותב, שישאר עליו הערת המים של שבת. לא להתקלח. עכשיו אתה יודע איזה סירחון זה? אני לא מדבר רק על החלור שהם שמים וגומרים את הגוף של האדם רק עם החלור הזה. אני טובל במקווה שאין שם החלור בכלל, אבל אין שם גם הרבה אנשים, אבל יש מקומות אתה נכנס לשם, כל הג'יפה של כולם, ויש כאלה גם שנכנסים לך בלי להתקלח. אתה רואה? הוא נכנס, רץ לך בשוק, מזיע, כולו ג'יפה סירחון. כולו בא, נכנס, טובל במקווה, אבל כתוב מקלחות חובה. בסדר, מקלחות חובה. יאללה, הוא נכנס, התקלחתי בבית, בברית מילה התקלחתי. והוא נכנס לך שמה, מוציא לך את הג'יפה שלו בכל ה... פעם הרב אוירבך אמר, לפני שאני מתקלח, אני מקיים מצווה, לפני שאני טובל, אני מקיים מצוות עשה דאורייתא, ואהבת לרעך כמוך. תכוונו בזה, ואתם מקבלים על זה מצוות עשה דאורייתא. כל פעם לפני שאני טובל, אני מתקלח, הוא מקיים מצוות ואהבת לרעך כמוך. אמרו לו, טוב, אבל למה כשאתה יוצא אתה גם מתקלח? אמר להם, בגלל אלה שלא קיימו מצוות ואהבת לרעך כמוך. אז צריך באמת להיזהר בזה. ומי שלא יכול במקווה, אז במים של הים גם כן טוב, העיקר שלא יהיה פריצות, העיקר שלא יהיה מצווה הבאה בעבירה, מי שיכול. מי שרוצה בריכה פרטית שיש לו בבית, בן איש חי, שוט תורה לשמה סימן שין עין אי, כתב שאפשר לסמוך על בריכה, זה נקרא מים שאובים, כל שכן אם ירד על הבריכה הזאת בהתחלה מגשמים, ורק הוספת על זה מים שאובים, היינו מהברז, אבל גם אם זה לא היה, זה ממש בריכה שאתה פתחת עם מים בלי מגשמים,
גם כן לטהרת עזרה, הוא אומר שזה גם כן מועיל. אז מי שיש לו בריכה בבית, גם כן, זה גם כן טוב. כשאני חזרתי בתשובה בהתחלה, אז היה לו חברים שמאוד אוהבים מקוואות. כל מקום בארץ היו לוקחים אותי למקוואות, למקוואות, כל מקום. המקוואות הכי יפים בעולם שהייתי, זה מקסיקו. אין כמו מקסיקו במקוואות, אבל יש שם מקוואות, פשוט אתה לא מאמין על הגודל, על היופי, וגם יש לך שם הכל חופשי. יש לך שם מקלות לאוזניים, יש לך שם מברשות שיניים, יש לך שם אייר קונדישנר, מסכה, שמפו, מסכה לפנים, אתה יוצא שם 10 שנים יותר צעיר. משהו מדהים המקוואות במקסיקו, והם יודעים כל פעם שאני בא אליהם, אומרים לי, במקווה הזה לא היית, ואני כל פעם מופתע מחדש לראות את המקוואות במקסיקו, אבל המקוואות בארץ, זה המקוואות בארץ, ויש שם הרבה דברים מיוחדים. אז פעם לקחו אותי חברים למקווה בציפורי. נסענו לשם, יום חול, היה מקווה בציפורי, אין שם חשמל, באמצע השדה, out of nowhere, יש שם מבנה עם נר אחד, נר אחד על המבנה, ושם אתה טובל. אז כל החברים נכנסו, יצאו, נכנסו, יצאו, אמרתי, מה אני עכשיו? בדיוק חזרתי בתשובה בהתחלה, אמרתי, מה אני עכשיו? אכנס פה, אני לא רואה מה יש פה, אתה לא רואה אפילו את הקרקעית, אתה לא רואה כלום. אמרו לי, מה, חבל לך על זמן, אתה תראה אורות, אורות אתה תראה, אורות. אמרתי, יאללה, נו, אם אני אראה אורות, אז אני אעשה בשביל האורות. הורדתי את המכנס, תליתי אותו, נכנסתי למקווה, אני יוצא, אני רואה, העיניים סגורות, העיניים סגורות, אני רואה אורות, אורות, אור עצום. פתחתי את העיניים, אני רואה כל המכנס שלי עולה בלהבות מהנר. כל המכנס עולה בלהבות. הלך רנואר, הלך הרנואר. לבשתי אותו פעם אחת, ריבון אלמה. איי, איי, איי. אבל אורות ראינו שמה. חזרתי חוץ מכבודכם עם... לא משננו, יאללה. בכל מקרה רבותיי, ראוי לבן אדם באמת לטבול, להזדקח, להתקדש, ואין ספק שהתורה תעשה בו רושם. הקדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו בעזרת השם, גזרות טובות, ישועות ונחמות, תראו עינינו, ישמח ליבנו בהגדה ובזמן קריב ונאמר אמן.